שאלת זכויות היוצרים באתרים מוסיקה. מתברר כי בשנה האחרונה אותרו בישראל לא פחות מ-30 אתרים לא חוקיים המאפשרים הורדת מוסיקה בפורמט MP3, שהוא אחד הפורמטים הפופולריים ביותר באינטרנט. האם מדובר כאן בפגיעה בזכויות יוצרים, ומהו הפורמט המבוקש כל כך? על כך בדיווחה של כתבתנו לענייני כלכלה דלית ברמן, צילמו עופר המבורגר ואמיל סווייד, דרך לשידור שרון בראון. פורמט המוזיקה MP3 הוא אחד המושגים הפופולריים ביותר באינטרנט היום, ונמצא בחודשים האחרונים באור הזרקורים בעקבות הסוגיה שהוא מעלה בפגיעת זכויות היוצרים. אז מהו למעשה אותו פורמט שמעורר ויכוח בכל העולם? MP3 זאת צורה להחזיק מוזיקה דיגיטלית על גבי המחשב בצורה דחוסה, ככה שהמידע תופס הרבה פחות מקום בהשוואה לקומפקט דיסק מוזיקלי רגיל. בצורה כזאת אני יכול להחזיק את כל המוזיקה שיש בתקליטורים האלה בתקליטור אחד קטן שתופס הרבה פחות מקום. אתר האינטרנט mp3.com אפשר למשתמשים להאזין למוזיקה שנמצאת במאגר המידע שלו. בפדרציה הישראלית לתקליטים וקלטות מנהלים מלחמת חורמה נגד אותם אתרים. MP3 לעצמו הוא דבר שהוא חוקי לכאורה, אלא אם הוא מפר זכות יוצרים. כלומר, שיר ששייך לחברת תקליטים או לאומן מסוים, שהוא לא מפיץ אותו ב-MP3, זה שיר שנגנב ממנו אם הוא מופץ באינטרנט. קובץ MP3 זה אותו קובץ שהוא מועתק מהקלטה מקורית. ההפרה הראשונה זה שינוי הפורמט, זה אסור על פי החוק. ההפרה השנייה היא בעצם העלתו לאתר שמאפשר משיכה על ידי גולשים. כל גולש שמושך את הקובץ מבצע הפרה, גם בעל האתר מבצע בעצם הפצת מוזיקה. הורדת שיר בפורמט MP3 היא די פשוטה. במנועי חיפוש מיוחדים ל-MP3 זמן החיפוש לשיר יהיה בממוצע כ-4 דקות. מלחיצת כפתור אחת השיר יועבר מהאינטרנט למחשב האישי. יחלפו עוד מספר דקות עד שהשיר יעבור בעלות. אינפורמציה כללית לאוזן האנושית יהיה קשה להבחין בין איכות סאונד של דיסק לבין איכות סאונד של MP3. אנשים מורידים שירים מהאינטרנט כי זה חוסך להם כסף, וזה פשוט מפיג את השעמום שבאינטרנט, ואפשר גם להקשיב לשירים בחינם. אז למה שמישהו לא יעשה את זה אם זה חינם? אז זה לא חוקי. אז אף אחד לא בדיוק חושב על העניין הזה של חוקי או לא כשמוריד את זה לאינטרנט. אף אחד לא יבוא ויתפוס אותך כשאתה מוריד את זה מהאינטרנט. נגד המשתמש הביתי יש אפשרות לפעול, אבל זה לא ריאלי. אנחנו לא נפנה לאדם אדם ונתחיל לתבוע אותו. אנחנו חושבים שאם אנחנו נסגור את הצינור ונסביר גם לספקי האינטרנט ובעלי האתרים שהם מפרים הפרות זכויות יוצרים, אנחנו חושבים שאנחנו נמנע את הבעיה. כדי שאפשר יהיה להמשיך לעשות מוזיקה, מי שמתפרנס ממנה או מי שעובד בשבילה אמור לקבל כסף, הכותבים אמורים לקבל כסף, חברות תקליטים אמורות להרוויח כסף כדי שיוכלו לעשות עוד תקליטים. ברגע שאין טרנזקציות כספיות כתוצאה מהדבר הזה, אז לא מרוויחים כסף. ולאט לאט המוזיקה שוקעת. להקת מטאליקה לא אהבה את הרעיון שמיליוני בני נוער יורידו מהרשת שירים שלהם, והגישו תביעה בבית משפט קליפורני נגד חברת נאפסטר החלוצה בתחום. נאפסטר שימשה מקשר בין, כמו שציינתי קודם, מקשר בין גולשים כדי שיוכלו להעביר בהם קבצים. 330 אלף משתמשים שהורידו קבצי מטאליקה הורדו מהרשת, מאותה רשת, בגלל התביעה. אני מוריד קבצי MP3 בצורה חוקית כמובן, מכיוון שזה מאפשר לי להגיע למאגרי מידע ושירים שלא נגישים לציבור הרחב, דיסקים שאני לא יכול להשיג בארץ, דיסקים שאני לא יכול לקנות אפילו בכסף כי הם פשוט לא למכירה. מלחמתה של מטאליקה בטכנולוגיה החדשה טרם הסתיימה. בינתיים האינטרנט מערער מעט את יסודות תעשיית המוזיקה. התוצאה של המאבקים הללו תהיה אולי תקדים גם לתעשיות אחרות שמחפשות דרכים להגן על זכויות היוצרים שלהם.